ברוכים הבאים לעוד תובנה מבית מצפן הכסף, כל מה שרציתם לדעת על כסף ולא היה לכם את מי לשאול. טוב, קרה לכם שהסתכלתם על התלוש, אולי על היתרה בבנק, ותהיתם לאן בעצם הכל נעלם, עוד לפני סוף החודש. זה מין מרוץ כזה מוכר, נכון? לגמרי. המינוס הקבוע, הלחץ מהחשבונות. בדיוק, אבל דמיינו רגע, מציאות אחרת. כזו שבה הכסף שלכם הוא זה שעובד. קשה, צובר ריבית, נותן לכם אוויר. חופש. כן, חופש. אז היום אנחנו, מה שנקרא, נצלול לעומק, ננסה להבין את הרעיונות מתוך מדריך שמבטיח בדיוק את זה, מצפן הכסף, עצמאות כלכלית ב6 צעדים. המטרה היא לחלץ מזה את התובנות המרכזיות. בהחלט. והמשימה שלנו היא להבין את הליבה של הגישה הזו. ממה שניתן להבין, זה לא עוד ספר תיאוריה כזה יבש. לא עוד אחד? ממש לא. זה מתווה פעולה, מעשי, 6 שלבים, מאוד ברורים. המטרה היא באמת ליצור שינוי, אמיתי, לטווח ארוך. תוכנית עבודה בעצם. אוקיי, אז בוא נפרק את זה. מה העקרונות הגדולים שם? ממה שניתן להבין, יש דגש ממש חזק על ניהול תזרים מזומנים. זאת אומרת, לדעת לאן הולך כל שקל. בדיוק. קודם כל, הבנה איפה הכסף. זה כולל בניית תקציב. תקציב אמיתי, כזה שעובד. לא כזה שמכינים זורקים אחרי שבוע? חלילה. תקציב שהוא כלי עבודה. ואז, בהדרגה, מתקדמים. זה מתחיל בהווה הפיננסי, עובר לבניית יסודות, קרן חירום למשל. חשוב. קריטי. ומשם לאסטרטגיות השקעה, ונקודה מרתקת היא הכוח של הריבית דריבית. הנושא הזה. תמיד נשמע קצת קסם. זה לא קסם, אבל זה בהחלט חזק. הרעיון הוא שהרווחים שלך בעצמם מתחילים לייצר עוד רווחים. אפקט מצטבר, כמו כדור שלג, רק של כסף. וזה ריאלי גם בסכומים התחלתיים קטנים יחסית? לא כולם מתחילים עם סכום גדול בצד. ממה שאפשר להבין מהגישה, התשובה היא כן, לגמרי. העיקר זה ההתמדה, והזמן. אלה הגורמים המכריעים. זמן והתמדה. בדיוק. גם סכומים קטנים, אם משקיעים אותם בעקביות, לאורך שנים, הם יכולים לתפוח בצורה מפתיעה. וחשוב להדגיש, הגישה הזו גמישה. היא מותאמת אישית. כלומר, זה לא one size fits all. התהליך אמור להתאים למצב הספציפי שלך. אם את שקירה, עצמאי, זוג צעיר, זה מתכוונן. אוקיי, אז בעצם, אם אני מבינה נכון, זה רלוונטי כמעט לכל מי שרוצה שינוי במצב הכלכלי שלו. נראה שכן. ממה שניתן להבין, הפנייה היא רחבה, לכל מי שמרגיש אולי קצת אבוד עם הכסף. יודעת, בין אם זה זוג בתחילת הדרך, שכיר שרוצה לחסוך יותר, עצמאי שמחפש יציבות, מי ששואף לשליטה, לחופש, ולא ממש יודע מאיפה להתחיל את כל הסיפור הזה. ויש יש גיבוי לזה, כאילו מספרים, עדויות שזה באמת עובד? אז ככה, ממה שניתן להבין מהחומרים, יש התייחסות לנתונים שמראים תוצאות. למשל, הם מציינים שלמעלה מ-90% מהמשתמשים בשיטות דומות של ניהול תקציב, מדווחים על שיפור. שיפור ניכר. תוך כמה זמן בערך? תוך כ3 חודשים. זה די מהר. והרבה מהם גם מצליחים להגדיל את החיסכון שלהם, באופן משמעותי. וואו. כן. וזה מראה שהמטרה היא לא רק להגיע לשם, לעצמאות הזו, אלא גם לדעת איך לשמור על זה. זה לא אירוע חד פעמי. לגמרי. אז מה מייחד את הגישה הזו? כי הרי הרבה מדברים על תקציב, על השקעות, זה לא חדש. נכון, אבל הייחוד, כפי שהוא מוצג שם, הוא כנראה השילוב. זה לא רק עיקרון אחד, זו ממש מפת דרכים. שלמה, 6 שלבים, מאוד מוגדרים. אוקיי. וחוץ מזה, זה בא עם כלים פרקטיים. מזכירים שם גיליונות אקסל יהודיים, וגם מחשבון כזה, שמסייע להבין כמה כסף בדיוק צריך. צריך למה? צריך להשקיע, כל חודש או כל שנה, כדי להגיע ליעד האישי שלך, של עצמאות כלכלית. זה הופך את זה למדיד, לא סתם חלום באוויר. בדיוק. זה הופך את המטרה למשהו קונקרטי, בר השגה. הכלים האלה, כמו המחשבון הזה שדיברנו עליו, עוזרים לתרגם את כל התוכנית למספרים, ואז לפעולות. צעדים קטנים.
צעדים קטנים אבל עקביים. המחשבון עוזר להבין את היעד המספרי, ואז לתכנן אחורה. אוקיי, מה אני צריך לעשות היום כדי להגיע לשם? המטרה היא לא רק ללמד, אלא לתת מוטיבציה ובהירות. לגבי הצעד הבא, אפילו הקטן ביותר. אז אם נסכם רגע, מה השורה התחתונה? מה המסר הכי חזק שעולה מזה? נראה לי שהכוח לשנות את המצב הכלכלי נמצא בידיים שלנו, לא? לגמרי. זה לא גזירת גורל. ויש דרך סדורה וכלים מעשיים כדי להתחיל, והזמן. הזמן לא מחכה. כל דקה של המתנה, של דחיינות, בעצם מרחיקה מהמטרה. נכון מאוד. ובעולם של היום, עם כל האי-ודאות הכלכלית מסביב, היכולת הזו לנהל כסף בחוכמה היא כבר לא פריבילגיה. היא הכרח. היא כמעט הכרח, כן. והצעד הכי משמעותי, אולי זה פשוט להחליט. להחליט שמתחילים. לעשות את הפעולה הראשונה. הכי קטנה שאפשר. וזו באמת שאלה טובה למחשבה לסיום. אם כל אחד מסתכל רגע על המצב הכלכלי האישי שלו, ממש עכשיו, מהו הצעד הכי קטן שאפשר לעשות עוד היום? צעד אחד קטן שכן יקדם, הוא לא במעט, לעבר ביטחון וחופש כלכלי גדול יותר. משהו לחשוב עליו. ולפני סיום, חשוב לנו להדגיש, החומרים שהוצגו כאן הם על דעתנו בלבד, אין בדברים המלצה לפעולה או לאי פעולה, והם מובאים למטרות למידה בלבד.